חכם עדיף מנביא. בנוהג שבעולם, המשוררים והמליצים מתארים יפה את הדרת החיים בכלל, את כל פינותיהם היפות בייחוד הכוללות זרם רב וטל חיים מרובה. זאת אומרת, המשוררים, זה אנשים שיודעים להביע, והם יודעים להביע בצורה מאוד, בעצם לא זה, לא העברתי. הם יודעים להביע בצורה מאוד מאוד עוצמתית את המראות שהם רואים. זה איזשהו יכולת, במחילה מכם, אני רוצה לשלוח את הכתובת של הזום, סליחה, אוקיי, העתקה, ככה וככה, הדבקה, אוקיי. בסדר, אוקיי. אז יש להם יכולת לתאר את היופי של החיים. הם יודעים גם להציג לראווה את הכיעור הכללי של הקלקולים שבחיים. זאת אומרת, במידה שהם יודעים לתת איזושהי תמונה מאוד מאוד עסיסית ומאוד מאוד חיה של היופי של החיים, אז הם יודעים במקביל גם להציג תמונה מאוד עסיסית של החסרונות, דברים שדורשים תיקון. ולמחות נגדם בכל תוקף, ברור. אבל לחדור לתוך תוכם של כל הגורמים הפרטיים, איך מכשירים את החיים ומעמידים אותם על הבסיס הטוב, ואיך משמרים אותם מכל כלכלה, גם קטנה שבקטנות, שסופה להעלות סרטון גדול ולהרס הרבה מאוד, דבר זה אין לו עסק עם כוח המדמה החם והעז, כי עם החוכמה המדויקת. כלומר, לתאר את הדברים ביופי שלהם או בכיעור שלהם, וכאילו לבוא ולהתפייט ולתת את ההרגשה של וואו, איזה דבר גדול, בין אם זה דבר גדול שהוא לרעה, בין אם זה דבר גדול שהוא ליופי, זה לא משנה. משוררים יש להם את הכוח להעצים ולתת איזושהי הרגשה מאוד עוצמתית של תופעות. אבל הם יודעים לתאר את התופעות. הם לא יודעים לשים את האצבע על הסיבות לתופעות. מה הפרטים הקטנים שיוצרים את התופעה? כאילו לתת איזושהי ביקורת על פרטי פרטים, איך נגרמה תקלה שכזאת. אז זה מה שהוא אומר, אבל לחדור לתוך תוכם של כל הגורמים הפרטיים, כלומר המרכיבים הפרטיים, איך מכשירים את החיים ומעמידים אותם על הבסיס הטוב, ואיך משמרים אותם מכל כלכלה, גם קטנה שבקטנות, שסופה לעלות סרטון גדול ולהרס הרבה מאוד. כלומר, יש הרבה פרטים קטנים, שהאדם אומר, יש כזה שיר, הכל בגלל מסמר קטן, הכל בגלל מסמר. כאילו, מה זה היה? בסך הכל מסמר קטן. וזה כתוב שכשנשא שלמה המלך את בת פרעה, בא גבריאל ונעץ קנה בים, ועליו עלה סרטון של רומי. זאת אומרת, הרב קוק פה רומז, מה העניין? העניין הוא שהייתה ביקורת על שלמה שהוא נשא את בת פרעה. ובגלל זה אכלנו אותה ברומי? כן, בדיוק.
זאת אומרת, אז כאילו, אז הוא כאילו בא לבוא ולהגיד, כאילו, למה הוא משתמש פה? למה הוא משתמש בו? שסופה לעלות סרטון גדול ולהרס הרבה מאוד. הוא אומר, אתה הסתכלת באותו רגע, זה בסדר, הוא התחתן עם בת פרעה, לא כזה נורא, וזה מה לעשות מזה עניין וכו' וכו' וכו'. אבל כשבאים אליי ואומרים שבא גבריאל ונעץ קנה בים ועלה עליו סרטון של רומי, זאת אומרת שכאילו באים ואומרים, המעשה הקטן הזה, כולה נעץ קנה בים. קנה, בתוך ים. לא, נעצת קנה בים, על זה מתחיל לאסף, ועוד נאסף, ועוד נאסף, ועוד נאסף, ועוד נאסף, עד שמזה עלה סרטון של רומי. איך הוא היה חבר של רבי? מי, אנטונינוס? אנטונינוס, אני לא יודע. לא הבנתי מה קרה עם רומא פשוט. רומי תקפה את ישראל, על ימין ועל שמאל. הם רדפו אותנו מאוד. והיו שניים שהיו חברים טובים, רבי ואנטונינוס. עכשיו, כשאומרים סרטון של רומי, מאוד יכול להיות שמתכוונים למגף של איטליה. אז כאילו רוצים לתת הסבר לתופעה גיאוגרפית. יש שם את המגף של איטליה שנכנס לתוך הים. אז איך זה? בא גבריאל ונעץ קנה בים, מזה תסתכל מה שנהיה מזה. זאת אומרת, כן. אז זאת אומרת שרוצים לתת פה הסבר לתופעה מאוד מאוד גדולה, על ידי מעשה שהוא לכאורה נתפס כמעשה קטן. אבל מי שיודע לשים את האצבע, איך מתופעות קטנות, הרבה הצלחה להתראות. איך דברים קטנים, אבל מהותיים, יוצרים דברים גדולים שהם נוראים, אז הנה תסתכל פה. בסך הכל להתחתן עם בת פרעה, יכול להיות שיש כאן איזשהו ביקורת על הקריצה של פרעה, קריצה של שלמה, לתרבות זרה, לכל מיני עניינים פוליטיים, כלל עולמיים, או משהו כזה, והיה ביקורת על הדבר הזה, ועל הדבר הזה עולה סרטון של רומי, ומזה אנחנו סובלים עד עצם היום הזה. כן? אז יש כאן את הרמז הזה. דבר זה, כלומר, להסביר את כל הפרטים הקטנים, איך הפרטים הקטנים יוצרים את התקלות הגדולות, דבר זה אין לו עסק עם כוח המדמה החם והעז. כי אם עם החוכמה המדויקת, פה אין מה לשיר שירים. פה אנחנו רוצים נתונים, דבר איתנו בנתונים, דבר איתנו בפרטים. כמה חיילים היו שם, כמה טנקים היו שם, הטנקים היו מזוודים, הם לא היו מזוודים, הטנקים יכלו לזוז, הם לא יכלו לזוז. זהו, זה השאלות שהן שאלות קטנטנות, מעצבנות בכל תחקיר, וזה הרבה יותר כיף לדבר עניינים גדולים, קונספציות וזה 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 וזה. תכלס, מה הפרטים שעליהם אנחנו מדברים? הפרטים הקטנים, כן. זה, יש לו עסק עם החוכמה המדויקת, מה אפשר לעשות? זה צריכים... נדמה לי שהרב מדבר לא רק מה הביא את הדברים, אלא איך מתקנים את הדברים. כי הוא אומר, איך מכשירים את החיים ומעמידים אותם על בסיס הטוב. נכון, נכון. מכל כלכלה. הרב לא מדבר רק מה היו הסיבות. כן, לא רק בהסתכלות לאחורה. הסתכלות כן. קדימה. איך לתקן? לתקן אי אפשר על ידי הכוח המדמה, אלא אתה חייב את השכל. נכון. השכל את החוכמה המדויקת, כך הוא קורא לזה. כאן תחל עבודת הרופאים, החסכנים, המודדים, השופטים, וכל החכמים המעשיים. זה צריכים אנשים עם... למעלה מזה. עכשיו הוא לוקח את מה שהוא אמר כאן, והוא מעלה את זה קומה למעלה. הנבואה ראתה את זרם הכלכלה הגדולה של עבודה זרה בישראל, ומחתה נגדו בכל עוז. את הדרת נועם השם אחד אלוקיו, ותתארהו בכל יופי וזוהר.
את ההשחתה של כל הפרעות המוסריות, ריצוץ דלים, עושק אביונים, רצח וניאוף, חמאס ושוד, ותמלא רוח אלוקים להושיע ולגדור ברום שיח. כלומר, הנבואה ראתה את הכלכלות, כאילו מה לא בסדר. אז מה הם רואים? עבודה זרה. אחר כך הם רואים את גודל השם, את יפי השם, את היופי שהיהדות מביאה. ואחרי זה הם רואים את ההשחתות המוסריות, שמה זה? ריצוץ דלים, עושק אביונים, רצח, ניאוף, חמאס, שוד, והנבואה יצאה להגן. כשאתה קורא את הפטרת שבת חזון וכולי, כספי חיי הנסיגים, סובעך מהול במים, שרייך גנבים, כולו רודף צוררים, כולו גנבים, רודפי שוחד ושלמונים, ריב יתום ואלמנה לא יבוא אליהם וכולי. בקיצור, כל אותם התיאורים של כמה גרוע המצב. ובאמת, יש תיאורים שהם תיאורים מאוד, נקרא לזה צבעוניים. צבעוניים. על מה לא טוב. גם התיאורים של הטוב הם כאלו, נכון? נכון? אתה לוקח את מעשה מרכבה של יחזקאל. כן, נכון. סוג של איזושהי נחמה, כן. והסיר בבור סיגייך, והשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, ואחרי כן יקרא לך עיר הצדק, קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. דיבורים יפים, זה דיבורים גדולים על כל מיני ערכים יפים. אבל תראו, כאן מגיע אבל. השערות הדקות שמהן מצטרפות אבות העגלה של החטאת, אבות העגלה זה שוב ביטוי מעולם הנבואה. אבות העגלה, הכוונה היא שכאילו יש חבלים שעושים אותם משערות דקות, כאילו לוקחים שערות של פשטן, והולכים ומסובבים אותם עד שזה נעשה לעבות, כן? מאוד עבה, וזה אבות העגלה. אז הוא אומר, השערות הדקות שמהם מצטרפות אבות העגלה של החטאת. כלומר, יש עגלה של החטאים. אנחנו רואים כבר את אבות העגלה, כלומר, אנחנו רואים כבר את הקלקול. אבל מה עם השערות הדקות? כלומר, מה הפרטים הקטנים? איך זה הגיע לזה? גידי החיים הדקים, שהם מהם יסורגו מזרקי אדם הגדולים, אלה הם המסתרים הצפונים מעין כל נביא וחוזה. כלומר, הנביאים לא רואים את השערות הדקות. הם רואים את הקלקול הגדול, והם יודעים לראות אותו במבט גדול, באיזה מבט חזוני כזה, או את התיקון הגדול, לראות אותו במבט גדול, במבט חזוני. אבל בוא תגיד לי, מה המעשים הקטנים? על מה לשים את האצבע? תתקן לי את הדברים הפרטיים. כלומר, הוא אומר, אם נטפל בדברים הקטנים, לא נגיע לגדולים? חד משמעית. וזה, הוא אומר, אלה הם המסתרים הצפונים מעין כל נביא וחוזה. כאילו שהנביאים והחוזים לא יוכלו לתקן את הפרטים הקטנים האלו. המצוות מה? תכף נראה, אתה צודק. אבל הרב, נגיד ירמיהו, הוא בא ואומר מה היה צריך לעשות, כאילו, הם כן באים ואומרים תיקון לב, הוא אומר חזרו בתשובה, הוא לא אומר מה חוזרים בתשובה. בדיוק. כן, אבל התיקון הוא לא כללי. הנה, תראה. הרב קוק מצביע כאן על משהו שהוא כמעט אופייני לכל עולם הנבואה, לכל ספרי הנבואה. כמעט שאין עדויות בספרי הנבואה להקפדה על מצוות. כאילו, תבדוק שהתפילין שלך נמצאות באמצע. תבדוק שאתה לא אוכל טרפות ונבלות. תבדוק
נתת מעשר כספים. יש דיבור על ערכים. דרך אגב, אני חושב, וזה מאמר מוסגר נאמר כאן, אני חושב בן גוריון מאוד אהב את התנ"ך ואת רוח נביאי ישראל. למה? הוא אהב את הדיבור הכללי הזה. הדיבור הכללי. מדברים, להיות בסדר, להיות זה, הוא אהב את הדיבור הכללי. אבל מה? כן, אפילו עוד לא הגענו להלכה. אבל חזונם של נביאי ישראל, לאור חזונם של נביאי ישראל, זה כיף להגיד חזונם של נביאי ישראל. למה? ברור, נביאי ישראל דיברו על חזרה לארץ ישראל, דיברו על גם כן על חברה מאוד מאוד מוסרית, חברה זה, ישרה, הכל יופי. אבל על מה מדובר? מי אחראי לפרוט את מה שאתה פה מאוד מאוד מושך אליו, ואתה רוצה שמדינת ישראל תהיה לאור חזונם של נביאי ישראל? מי אחראי לפרוט את זה למטבעות הקטנות? להגיד ומה לתקן. כן, בדיוק. להגיד מה לא בסדר, מה פה לא בסדר. מה פה לא... איך? הכלל לא אמור להבין את זה בעצם? כאילו, אף אחד צריך להצביע ולהגיד, זה הבעיה. בוודאי שצריך להצביע. מכיוון שמה זה עוזר לי שאתה מדבר איתי על כל מיני דברים גדולים, ואנשים לא נזהרים בלשון הרע. הם תוקעים אחד לשני סכין בגב. אז איפה אנחנו עומדים עם הדבר הזה? ויש חברה שלמה, לא רק זה, וכל המערכת של העיתונות והחדשות וכל הדברים האלו, ותוקעים אחד לשני סכין בגב, וכאילו זה נקרא חברה מוסרית. זה בא לידי ביטוי בגאולה ובביאת המשיח, ואנחנו עושים דברים קטנים שהם לא טובים כביכול? לא. אנחנו זקוקים להגדרה של מצוות מעשיות פרטיות כדי לדעת איך לתקן. אחד מאיתנו יודע איפה הוא לא הכי חזק ומה להשתפר. אבל כשלא מדובר על זה, כשזה לא נמצא במרכז השיח, אז ממילא אף אחד לא שואל. כאילו, בוא נגיד, אם היינו הולכים עם הרעיון של בן גוריון, ושוב, הביטוי הזה לאור חזונם של נביאי ישראל, ואנחנו עדיין בחזונם של נביאי ישראל, אז כל המחלקה הזאת שמה, שנמצאת בחלק הזה של בית המדרש, שזה טור, שולחן ערוך, משנה ברורה, ילקוט יוסף, פניני ההלכה, כל הגשפט הזה לא רלוונטי. חצי מהארון הזה. גם חצי, כן, גם כל התלמוד, לא רלוונטי. אנחנו חזונם של נביאי ישראל. אנחנו יוצרים פה חברה צודקת, חברה של עזרה לזולת, ככה, כאילו, דיבורים, בעיקר דיבורים יפים, וזה, ולא רק זה, אלא שכמובן שכל אחד מפרשן עכשיו איך נראה מוסר על פי דרכו, כידוע ממה שאנחנו שומעים בחדשות. אז ממילא נוצר איזשהו מין מצב, שאין מישהו שעומד ואומר, תקשיב, זה הנקודה הזאת. כל זה לא קורה. זה לא קורה. אנחנו רואים את הדברים השלמים, מה שגורמים לנו לחתור, לא את הפרטים שלהם. נכון. קשה, כל הזמן מנגן לי בראש. הרמב"ן כותב שכל הנושא של מעמד הר סיני, הנחו את בניכם על המעמד הזה. זה לא הרעיון שנבנת, נכון שנבנה בסוף תורה ומצוות, אבל כאילו הגרויס המייסס של מעמד הר סיני זה הרעיון, זה האותות והמופתים והברק, הוא אומר חנכו גדלו את המעמד הזה, ככה הוא מסביר שמה, וזה כל העניין שנאמר בספר דברים, שהקל וכל זה, זה הקטע, תביא גם את האנשים וגם את הילדים וכו'. אני חושב שזה לא מדויק, ולמה אני אסביר? בגלל שבעשרת הדיברות, בכל המעמד הגדול הזה, נאמרות מצוות. לזה התכוונת? לא. אתה דווקא התכוונת לא לכל הוואו. הוואו, הוא אומר, אתה מביא את הילדים, אתה מביא את הנשים, אתה מביא את כל הקהל, ולמה אתה לא מביא רק את הגברים, שאליהם בעצם פרטי התורה? בגלל שהוואו הזה כולם צריכים לחוש אותו,
ולכן גם הילדים שייכים לזה. עוד גם פעם, אתה הכל- כאילו, עיקר חסר מן הספר. עיקר חסר מן הספר. יש כאן 10 דיברות. אני מסכים איתך. אני אומר, הרמב"ן בא ומתאר את זה בצורה כזאת, וגם הוא... אני לא יודע אם לזה הוא התכוון, כשהוא אמר חנכו את חינכם על המעמד הגדול הזה, הוא התכוון על הוואו, או שהוא התכוון על 10 הדיברות. על זה תחנכו את בניכם. כאילו זה הדבר. אבל צריך חשוב הוואו. אני לא בא להפחית מן הוואו, אבל לא נתקן כלום עם הוואו. כן, נכון, זה נכון, זה נכון, כן. אבל בואו נראה רגע את המשפט הזה. המצוות המעשיות כולן ופרטי הלכותיהן בכל דיוקם הנמרץ, איך בהמשך הזמן על ידי קיומם ותלמודם, הרגלם וחיבתם, יצא הנועם הפנימי החבוי בהם, וזרם החיים האלוקי הטהור יגרש בעוזו את חשקת עבודת האלילים מבלי תוכל עוד קום. ואיך העזיבה האיטית המזלזלת במעשים, בענפים ודיוקים, מפתחת דרך של הרס, מאבדת את הכלים שבהם ייקלט הרוח העליון, וממילא יצר לב האדם. הדמיון המטעה מלא ציצי זוהר מבחוץ, ואבק רעל מבפנים, הוא הולך ועולה מאליו. דבר זה לא ניתן לנבואה בכלל, לנבואה של אספקלריה שאינה מהירה. בואו, זה קטע, צריכים לחלק אותו. זה מה שהוא אומר. דבר ראשון, כאילו, זה ההתעקשות. כאן מדבר הרב קוק הפוסק. והוא רואה חברה שמנסה לייצר מין תרבות יהודית שהיא מנותקת מקיום תורה ומצוות ברמה המעשית. וזה הוא לא יכול לעבור לסדר היום. בגלל הנבואות שלהם. כן, בדיוק, כן. הנבואות שלהם, כאילו, בוא נגיד שבחלק גדול מהמקרים, הם אימצו גם לעצמם נבואות של נביאי ישראל. עוד פעם אני אומר, לאור חזונם של נביאי ישראל. אז כשאתה שואל אותו, אוקיי, אז מה הרעיון שלך? ברור, חזונם של נביאי ישראל, השיבה שופטייך כבראשונה ויצאייך כבתחילה, ישימו בית משפט גבוה לצדק, ויהיה בית משפט עליון, ויהיה בית משפט תחתון, ויהיה... לא היו נביאים שהטיפו? מה? כן, הם הטיפו, מה הם הטיפו? מה זה להטיף? זה להגיד XY אתה... כן, השיבה שופטייך כבראשונה, אבל איזה שופטים? לא אמרו. זה רק עזרא ונחמיה, הם הראשונים שבכלל התחילו לדבר על אה, פרטים. איזה דין ידונו? האם ידונו בדיני תורה או בדינים של גויים? איזה דינים ידונו? אבל השיבה שופטייך כבראשונה, יועצייך כבתחילה. אחרי כן יקרא לך עיר הצדק, קריה נאמנה, עיר הצדק. אז עושים חברה צודקת. מה פירוש חברה צודקת? כן, כאילו, מה נכלל בתוך הדבר הזה? תסביר לי, לדעתך, מה זה צדק? בדיוק. אז זה מתחיל להיות ג'לי. ואז מה קורה? העזיבה האיטית, המזלזלת במעשים, זה מדהים איך שהוא קורא לזה, הוא קורא לזה העזיבה האיטית. למה העזיבה האיטית? כי כשמזלזלים בעניינים מעשיים, לא באים ואומרים, טוב, בואו, מחללים שבת, אוכלים חזיר, אין יום כיפור. לא אומרים ככה. אומרים, תקשיב, כל העניין המעשי וכל הפרטים האלו, וזה, לא, בדיוק, בחוץ לארץ, וזה, ובאמת אתה חושב שהקדוש... שהיינו צריכים להזכיר לעצמנו. כן, באמת אתה חושב... כשאתה שורך בשמאל, אתה באמת... מביא אותך להיות בן אדם יותר טוב. בדיוק, אתה באמת חושב שהקדוש ברוך הוא מודד סנטימטרים, וזה, ומה קרה, וזה לא בדיוק, וככה, וכל מיני, ומתחילים לעשות מזה פלסטלינה.
במקום שבו ההגדרות המדויקות מתחילות לעשות פלסטלינה, מתחיל להשתחל יצר לב האדם. היצרים מתחילים לעשות שמות. למה? מכיוון שברגע שמה שאני קיבלתי הוא לא ברזל, אלא הוא פלסטלינה, אז ממילא, אם באמת משהו מאוד עבה אצלי, צריך לעבור במעבר הצר הזה שההלכה קבעה, ואם זה משהו נורא נורא גמיש, אז אני אדחוף קצת, וזה יעבור. ומי משתחל שם במעבר הזה? מי שמשתחל שם במעבר הזה, זה היצר האנושי. האדם רוצה כל מיני דברים, ויש לו כל מיני אינטרסים וכל מיני זה. ברגע שזה לא עומד כמו ברזל, אספר לכם שעשיתי את הקורס של יד ושם, אז היה לנו נסיעה משותפת לכל חברי הקורס לשבועיים בפולין. בקיצור, אז הוחלט שצריכים לשבת ולנסח ביחד כאילו את הקוד החברתי של הקבוצה לקראת המסע. בהתחלה לא כל כך הבנתי לאן חותרים, אבל מהר מאוד הגיעו לעניין של איך תראה השבת. ואמרו... כמה דתיים היו? מה הבעיה? יש רבי, מה הוא צריך? כמה דתיים היו? עזוב, היו כאלו דתיים שכששאלו מי לא אוכל, מי רוצה לאכול כשר, אז פתאום גיליתי שהם דתיים, אבל לפני כן לא... שהם דתיים, אבל לפני כן לא ידעתי שהם דתיים. אבל זה בדיוק מה שהרבן צריך. רצו להוציא קבוצה לפולין של מדריכים פוטנציאליים, ולתת להם לאכול חזיר בבלון. זה האוכל שסומכים עליו, לא מזמינים אוכל אחר. לא מזמינים, זה לא שמזמינים והם ילכו וישנוררו להם שם מהשולחן המרכזי. לא מזמינים. זה לא היה יד ושם במקרה? כן, כן. אתה מצפה מיד ושם? יד ושם זה... טוב, לא משנה. אני... בן גוריון הוא כלום. מה? כן, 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 בסדר. בסופו של דבר, מה הפירוש תקנו? לא הייתה להם הרבה ברירה, אבל לא משנה. אבל, היה שם איזשהו דיון, אני אמרתי שמבחינתי בשבת, כשמישהו מפעיל טייפ ומשמיע מוזיקה, זה לא לי לשמוע. וכשמישהו מחלק חתיכות נייר, שכתוב עליהם המילים של השיר, זה לא בשבילי לקחת, כי אין עירוב בקרקוב, ואני לא יכול לקחת. מה זה? אתה מעמיד את עצמך בצד, וזה. תראה, אנחנו הולכים לקראתך, תלך אתה לקראתנו, ועוד כל מיני דברים כאלו. מזל, היה שם בחורצ'יק אחד, בחור מאוד רציני, בחורצ'יק חילוני, והוא קם ואמר, חבר'ה, תעצרו את כל הדיון הזה. אני אומר לכם, אם אריה מוותר על קוצו של יוד ממה שמותר לו, אני אומר לכם, זה דתי בלאי. אני אומר לכם, הוא אסור לו לוותר על כלום. זה הפירוש של המושג הלכה. היהודי הזה שפה יושב לפניכם הוא איש הלכה. הוא עושה כמו שכתוב. וברגע שכתוב משהו אחר, הוא לא יעשה. אתם יכולים להתהפך, לעשות מה שאתם רוצים. הוא לא יעשה. זה הטיפוס. תיכנסו לזה ותפסיקו ללחוץ, להתפשר. זה לא פה הסכמים קואליציוניים, מה שאתם מנסים לעשות פה. תרדו ממנו. זה הדרך שלו וככה זה יהיה. הוא בחורצ'יק חילוני, כן. כך היה? ככה היה. אבל הוא נתן שם איזה נאום כזה. דרך אגב, הבחורצ'יק הזה הוא עשה במודיעין את כל הפרויקט של טלי, מי שמכיר את זה. תגבור לימודי יהדות. אז זה היה... יש לו הבנה.
כן, כן, חד משמעית, כן. אז איך העזיבה האיטית, המזלזלת במעשים, בענפים ודיוקים. כאילו, אתה מדייק, זה לא, זה אפילו לא כתוב במפורש, אבל אתה אומר, מכאן משמע, כאילו מזלזלים בדייקנות, בחטטנות, בזה, שאנשים מדייקים כדי לדעת, אז מה ההלכה? אז מה ההלכה? תגיד מה ההלכה. מפתחת דרך של הרס, מאבדת את הכלים שבם ייקלט הרוח העליון. זאת אומרת, מה זה מאבדת את הכלים? ההלכה היא כאילו, ההלכה עם המידות המדויקות שלה, היא כאילו הכלי שלתוכו ממלאים את הרוח. רוח שבאה בלי כלים נשארת רוח. זה כאבק פורח וכחלום יעוף. זה רוח, לופטגשפטן. זה לא קשור עם כלום, וזה לא מחייב את כלום, ולא שום דבר, אז הכל נשאר תיאורטי, ודאי, ודאי. כולם יכולים להגיד את אותו הדבר, וכולם יכולים להסכים על אותו דבר. כן, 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 נכון, ודאי, ברור. חברה צודקת, ודאי. תעלה על דעתך שלא. וזה, תחכה עד שתגיע לסעיפים הקטנים, ואז פתאום תראה שהוא מתכוון למשהו אחד, אתה מתכוון למשהו אחר. אי אפשר לקחת את הרוח בלי לתת לה כלים. בלי לתת לה כלים. והכלים, אלו הם המצוות המעשיות, פרטי הלכותיהם בכל דיוקם הנמרץ. כן? והעזיבה האיטית שמזלזלת במעשים בענפים ודיוקים, מפתחת דרך של הרס, מאבדת את הכלים שבם ייקלט הרוח העליון, וממילא יצר לב האדם. הדמיון המטעה, המלא ציצי זוהר מבחוץ ואבק רעל מבפנים, הוא הולך ועולה מאליו. מה זאת אומרת הדמיון המטעה? אומרים את אותם המילים. זה ממש אותו הדבר. מה זאת אומרת? זה ברור. זה ממש אותו הדבר. זה אומרים את אותם המילים, משתמשים באותו עניין, וזה וזה וזה, ואז כשאתה בא ואתה מסתכל בלמייסה של העניין, פתאום חושכות עיניך, ואתה אומר, איך, מה קורה כאן? איך? לא, אני אגיד שנביאי השקר לא קלקלו בעולם המעשי. נביאי השקר דיברו על רוח זרה. על רוח, אבל זרה. בסדר, אבל זה היה זר. אבל זה היה רוח. כאילו זה היה משהו שהוא רעיון, זה היה משהו שהוא יותר מופשט, יותר רעיוני, ופחות דבר שבאמת ירד ממש לפרטים, כן? גם נביאי השקר לא רצו לרדת לפרטים? כן, כן. להפך. נביאי השקר באמת לא רצו לרדת לפרטים, בגלל שהם רצו להישמע דומה. אז זה כאילו, כולם מדברים, אותו דבר, זה הכל אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מנבא את האדם. הקדוש ברוך הוא מה? מנבא. זאת אומרת, זה ניתן למעלה. כן. הנביא לא המציא, הנביא הוא צינור. הרי באותה מידה גם הקדוש ברוך הוא היה יכול לנבא את אליהו, שיבוא עם כל 6 שנות לשון. נכון. הוא לא עשה את זה. נכון. אז יש פה איזו כוונה, פנימית, אלוקית, שהדברים יעברו בצורה הזאת בתקופה הזאת. מסיבה פשוטה. מכיוון שההלכה אין לה עניין עם הנבואה. וזה כבר כותב הרמב"ם. יעמדו 100 נביאים. שלא לדבר על זה, שיבואו ויגידו לעקור מצווה אחת מדברי תורה, לא נאמנים. יעמדו 100 נביאים ויגידו שכך וכך היא ההלכה, אם הם פוסקים, אז אני אתחשב בהם בתור פוסקים, אבל לא בשמיים היא. מה זאת אומרת לא בשמיים? זאת אומרת אם הם פוסקים זה לא מילה אחרונה? אם הם פוסקים זה מילה, מה זאת אומרת מילה אחרונה? זה יהיה מילה אחרונה כמו בוויכוח בין רבנים. יש דיון, יהיה דיון הלכתי ויחליטו מה ההלכה, הכל נכון. אבל שלא יערבבו כאן
שלא יערבבו כאן את העניין של הנבואה. תשמע, אני בא ממקום של נבואה ואני אומר לך. אגב, אני חושב על הדבר הזה, הרב עובדיה יוסף לקח את זה לשם, על העניין הזה של המקום של קבלה בתוך פסיקה הלכתית. ולרב עובדיה יוסף היה ממש קו בעניין הזה של להפריד עניינים של קבלה מעניינים של פסיקה מעשית. גם במקום שבו הקבלה התייחסה לעניינים מעשיים, אבל להפריד. ומה הרעיון שעומד מאחורי זה? והרב עובדיה יוסף, כשהוא מדבר, יש לו מקום אחד שהוא מדבר על הנושא הזה של פסיקת ההלכה מענייני קבלה, אז איזה מקורות הוא מביא בכדי להוכיח שכדבריו, הוא מביא את כל המקומות שבהם הרמב"ם כותב שאם נביא בא ואומר לי שככה ההלכה, זה לא אומר כלום. זה לא אומר כלום. אתה רוצה לדבר ברמה של הלכה? דבר איתי בהלכה. אבל אתה רוצה להפעיל את כוח הנבואה שלך כדי שאני אפסוק הלכה בצורה מסוימת? שום פנים ואופן לא, ולכן הוא אומר של עניין של קבלה, בגדול אני מדבר, יש כאן חילוקי דברים, אבל בעניין של קבלה אין חיבור לעניין של הלכה. אנחנו כן מוצאים, הנח לא כי הוא מקובל ממלאכי הנביא. מה? יש. יש המון מדרשים, מה זה שייך? לא מדרשים, בגמרא. גם בגמרא יש מדרשים. לא דיברת על מדרש. לא, אבל... שההלכה כמותו, כי הוא קיבל את זה ממלאכי הנביא. אני חושב שחגי זכריהו מלאכי זה בכלל שונה שם. שנייה, רק רגע, לא. צריך לבדוק את זה, צריך לבדוק מה שאתה אומר. צריך לבדוק מה הכוונה שהוא מקובל ככה. הוא מקובל שככה ניתן לו בנבואה, או שמקובל שכך ניתן, שככה הלכה, שביררו את ההלכה ושככה דבר. דווקא שם יש גדול שכתבו ששלושה נביאים בלוימה ולימדו אותם הלכה מצד אחד. זה חגי זכריהו מלאכי. זה מה שהוא אומר. אבל מצד שני זה אנשים מוזרים, כי מצד אחד נביאים, מצד שני כתוב שהם ישבו בסנהדרין. זה היה העניין הגדול של הרבס, שהיו גם רבני קהילות. הרב חיים צנזר. שגם פסקו. כן, הרב חיים צנזר למשל, הדברי חיים. הוא היה רבי מצנז, ולמרות הכל הוא היה הרב פוסק. האדמו"ר הזה כן, היה עכשיו היורצייט. הוא קודם היה הרב מצנז. כן, וזה מעניין מאוד, שלכל הרבס האלו, שהם היו זה, לא היו קוראים להם צנזר רבה. היו קוראים להם צנזר רוב. דבל זה רוב. ככה היו קוראים להם. רוב. כן, רוב. כן, נכון. כאילו לבוא ולהגיד שהוא היה רב. הוא יודע הלכה. כן, לייצר את ה... אומרים היום הרב דוקטור. הרב דוקטור זה משהו אחר. בחברה שומרת הלכה יש צורך בנביא? מה? בחברה שומרת הלכה... בוודאי שיש צורך בנביא. צריך להרים את הרוח, צריכים להבין שקיום הלכה ברמה המעשית בלבד, כאילו התעסקות בפרטים, היא התעסקות שמצמצמת את הרוח הגדולה שיש ליהדות לתת. אבל מה המטרה של רבנים בדורנו, או אנשים מחזקים בעצם? כאילו, אם יש לנו את זה היום, ונגיד אנחנו מגיעים לשלב שחברה שומרת הלכה לגמרי, אז מה הצורך בחיזוק האש? מסיבה פשוטה, כי אין אש. ובעבוד אש, כל העסק לא יעבוד. אנחנו צריכים את הרוח הגדולה. זה דרך אגב, תסתכל באתר שלי, נתתי שיחה על הביטוי מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ד' אמות של הלכה בלבד. הביטוי של ד' אמות של הלכה בלבד, זה ביטוי שנועד לבטא את הצמצום שיש ביהדות שהיא יהדות הלכתית בלבד. זה צמצום. יהדות הלכתית שאין בה יהדות נבואית, זה יהדות מצומצמת שהיא גם מדולדלת מרוח החיים שלה. אין חזון, אין גודל.
זה מה שהיה. זה מה שהיה. נכון? לא, לא. תלוי איזה ישיבה. לא למדו תנ"ך, לא למדו מה. לא למדו תנ"ך, ובוודאי לא למדו באמת לומדים תנ"ך. אוקיי. בישיבות הקדושות באמת לומדים תנ"ך. בואו. צבי יהודה. כן. בישיבות שקוראים להם בטעות, בואו, אנחנו. יש לרב פסקה בעינייה שכשיש פרצה בגדר, אז מה הסכנה? הפרצה או העובדה שיש איזשהו מרחב שנשארת בו מאוד מאוד חזק? נגיד במילים הפשוטים, זה האם אתה רק מפר משהו קטן, כן, משהו מכנה פה העזיבה האיטית, אתה פגעת במשהו אחד, או אם אתה עכשיו תשבור את כל הקלפים, בכל המימדים. ובאופן שהוא לא תמיד נתפס ברמה השכלית, הרב אומר שהגמרא שם מלמדת שהסכנה היא דווקא במרחב הזה הצר, שאתה כאילו מחזיק עוד איזשהו משהו רוחני, אבל אתה פוגם במשהו קטן. למה? כי כלפי חוץ אף אחד לא בא וזועק נגדך, כי אתה מחזיק משהו רוחני. וגם ההשפעה שלך על האנשים שסביבך היא נורא מסוכנת, כי אתה עוד נראה משמעותי, ורק הדבר הקטן כאילו סטית ממנו. לעומת האדם שכשהוא איבד את הכל, אז הוא גם הוא כלפי עצמו פתוח לתשובה, וגם כולם נזהרים ממנו. אני חושב שזה מה שהפריע לרב פה, זאת אומרת, זה לא סתם שבחרתם ההחלטה להתאפס על הקטע ההלכתי, כשנשאר המימד הגדול הציורי של נצח ישראל, זה נראה שהכל בסדר. זה נראה שהכל בסדר, הכל בסדר. אבל באמת הכל לא בסדר. זה חיצוני. כן, נכון. עכשיו הוא אומר, דבר זה לא ניתן לנבואה בכלל, לנבואה של אספקלריה שאינה מהירה. כלומר, איזה נבואה לא הביאה את הדבר הזה? נבואה של אספקלריה שאינה מהירה. אמנם, ניתן לנבואתו של משה, אותה נבואה של פה אל פה, של אספקלריה מהירה, שרק היא יכולה לראות עוזם של הכללים ודייקנותם של הפרטים כאחד. עכשיו, זה קשה מאוד לא לחוש שהרב קוק פה דיבר את עצמו. זאת אומרת, יש פרק באורות התורה שנקרא כללי תורה ופרטותיה. ושם הוא מדבר על זה שבן אדם צריך להגיע למצב שכשהוא מתעסק בפרטי הפרטים ממש, הוא צריך להרגיש את הרוח הגדולה של הכללים הכי גדולים. כאילו לבוא ולהגיד, כן, אני יודע זה פרט קטן. אבל הפרט הזה, הכל תלוי בו. ויש לי עוד דבר אחד להגיד. הרב קוק, תכף אני אגיד איפה, נותן משל לזה שיש עץ. בגזע אתה מרגיש את כוח החיים וזה וזה וזה. זה עולה אחר כך לענפים, זה נעשה יותר דק, עד העלה שנמצא שם בקצה הענף, כולם צריכים לקבל. ובעצם מה שהיה צריך להיות ומה שנכון, זה שבכל נקודה שבה אתה שובר את העץ, ישפריץ העץ. כלומר, ה-DNA צריך להיות אותו DNA בכל מקום. בעץ. כן. ואז הוא אומר שדבר זה נכון גם לגבי התורה. התורה, ה-DNA של התורה, הרעיונות הגדולים, צריכים להשפריץ אפילו מההלכות הקטנות. ואז, על מה הוא משתמש בזה? יש את הסיפור של המספד על במותינו חללים. של שני צעירים שהלכו לעבודה עברית בפרדסים, וערבים הרגו אותם. אבל מה אפשר לעשות שהשניים האלו היו שייכים לפועל הצעיר, והפועל הצעיר, אלה היו לאחיסניקס, הם עשו נגד וזה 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 וזה. ואז כותב לו
זה, לא, כותב לו עזר, אלכסנדר זיסקינד רבינוביץ', כותב לו, הוא היה לו איזה ביטאון כזה, איזה רבעון כזה, הוא ביקש ממנו שיכתוב לו הספד על השני הבחורים האלו. ומה ההספד שהרב קוק כותב על שני הבחורים האלו? ההספד שהוא כותב זה למה הוא לא יכתוב הספד. למה? לא, הוא מספיד. בסוף הוא מספיד. לא, הוא גם לא מספיד. חשבת שזה יבוא לי בקלות, אבל אתה צריך לדעת שזה לא עובד ככה. יש פה איזושהי בעיה, ומה הבעיה? הבעיה היא שהאנשים האלו הם פורשים מדרכי ציבור. וכתוב ברמב"ם במפורש שהפורשים מדרכי ציבור לא מתאבלים עליהם לכל דבר, קרוביהם לובשים לבן, מטטפים לבן, ואוכלים ושותים ושמחים שנאבדו שונאיו של מקום. זאת אומרת, ממש ככה. והרב קוק כותב לו את זה. בגיליון שלו. לא, רגע, תשמע. במאמר הוא כותב לו את זה, והוא שולח את זה לאלכסנדר... לא, ואז הוא אומר, אז לכאורה, אם אני צודק, או אם אני צודק בהנחת העבודה, שאת הדברים הגדולים מרגישים בכל נקודה קטנה, אז אם אתה מביא לי את ההלכה הקטנה הזאת, שכתוב שאסור להספיד את הפורשים מדרכי ציבור, בוא תגיד לי מה זה מלמד ברוח הגדולה. כלומר, הוא מיד קופץ מההלכה הפרטית אל הרוח הגדולה, והוא שואל, אז איפה אתה מוצא את זה ברוח הגדולה? הרי הרוח הגדולה מדברת על כלל ישראל, והרוח הגדולה מדברת על עולם ערכי, כאילו שכולם ביחד וכולם זה, ועכשיו הם, ולא רק זה, אלא שהם לוחמים למען ארץ ישראל, אז גם ארץ ישראל, האידיאל של ארץ ישראל נכנס פה. ואיך יכול להיות שכעבור כל האידיאלים האלו, שמאוד מאוד מאפיינים את רוח הנבואה, כעבור כל האידיאלים האלו, מה אתה נשאר עם הלכה שאסור להספיד אותם? איך אפשר? אז כאילו, והרב קוק לא מוותר. הוא מביא שם כל מיני ניסיונות, תירוצים, אולי תתרץ ככה, אולי תתרץ ככה. הוא אומר, לא, זה אי אפשר. כתוב, הפורשים מדרכי ציבור, ככה ההלכה, אז ככה ההלכה. ואתה תצטרך למצוא את זה ברוח הגדולה. ואז מה עושה הרב קוק? לא נחה דעתו, הוא מסביר גם את הרוח הגדולה. ברוח הגדולה הוא אומר, כאילו, ההלכה שאומרת שאסור להספיד אותם, ואוכלים ושותים ושמחים שנאבדו שונאיו של מקום, אתה שומע כאן את קולו של המנהיג הראשון, משה רבינו, עברו ושובו משער לשער וירגו איש את אחיו ואיש את קרובו. הוא אומר, היהדות, איך הוא כותב, היא לא תוותר. ברגע שזה נוגע בעורק החיים המרכזי שלה, היא מיד תעמוד והיא תגיד, לא. ואז הוא כותב במשפט, ובזעם תקפוץ רחמיה. ככה הוא אומר, בזעם תקפוץ רחמיה. וזה לא מספידים. למה? לא מגיע להם, כי זה לא. ככה, והוא כותב את זה לא בתור הבנה של ההלכה הספציפית הזאת, אלא הוא אומר, ההלכה הספציפית הזאת מקרינה גם כן על האידיאל הגדול. וזה כאילו אחת הדוגמאות הקלאסיות, שאם הייתי הולך רק עם האידיאל הגדול, אם היו שואלים אותי, בינינו, אם היו שואלים היום, את הרב הראשי, האם אפשר להספיד או אי אפשר להספיד? במקרה הרחוק ביותר, הוא היה מקיים בינו לבין עצמו את הדיון הזה, ומגיע למסקנה שאפשר, ואז היה כותב את ההספד. מה שבטוח זה שהוא לא היה כותב את כל ההתלבטות הזאת, ושולח אותה בתור מאמר ההספד. בסוף הוא אומר, אפשר להספיד אותם. אני אגיד לך למה אפשר להספיד אותם, כי הם נהרגו כי הם יהודים. מה? לא, הרב קוק לא משתמש במושג תינוקות שנשבו. הוא אומר, מה? כן, זה לא משתמש. בגלל שנהרג, בגלל שהם יהודים, אז זה אומר, כאן הם
המיית האהבה הכבושה נשמעת וזה, וכאילו הוא חוזר בחזרה, והוא אומר, בגלל זה שהוא נהרג על ידי גויים. אבל כאילו, ואנחנו שומעים... תשובה הלכתית. אבל נכון, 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 ולא רק זה. יש שם כמה פעמים שהוא מביא כל מיני אפשרויות, כאילו לסדר את ההלכה מכוח זה שאנחנו, כלל ישראל וזה, חייב להיות פה איזה היתר, חייבים למצוא. הרב קוק הולך באיזה מין נוקשות כזאת, מאוד לא רב קוקית. וכאילו, הוא זה, והוא אומר... אני שמעתי פעם שאומרים של הרב קוק שהוא לא רב. אז הוא הולך והוא הולך ומתדיין ומתדיין ומתדיין, עד שהוא בסוף מוצא את הצד, ההיתר ההלכתי. לא לפני שהוא שוטח בפנינו את כל הדיון. הרב קוק, למה עשית את זה? עכשיו יש לי בשבילכם סיפור מאחורי הקלעים. קצת לפני מלחמת ששת הימים. אני יודע, בתחילת שנות ה-60. זה בעצם תחילת שנות ה-70 בעצם. ב-60 אחרי 60. הגיעה בקשה מטעם ההסתדרות הציונית למור חמי לעשות תערוכה על הרב קוק. אז הלכו אליו בתור המומחה לנושא הרב קוק, שהוא יעשה תערוכה על הרב קוק. חמי באותה תקופה הוא היה אדם צעיר, וזה, ישיבת הכותל עוד לא הייתה קיימת, כי עוד לא נכבשה העיר, וזה, הוא לקח את זה על עצמו. הוא הכין תערוכה. במסגרת הכנת התערוכה, אז הוא הלך לחפש חומרים על הרב קוק, חומרים אותנטיים. כמובן שהלך לרב צבי יהודה, והרב צבי יהודה נתן לו כל זה, אבל הוא הלך איך זה נקרא? בית המפלגה של מה שנקרא לימים מפלגת העבודה, של מפא"י. הוא אמר, יש שם ארכיון, בוא נראה מה יש. והוא חיפש, ובאות קוף הוא מצא הרב קוק, הוא מצא שם נייר אחד או שניים. כתובים בכתב ידו של הרב קוק, ועם תיקונים בעת אדום בפנים. ומה... זה נלווית חליפת מכתבים בין הרב קוק לבין אלכסנדר זיסקינד רבינוביץ'. זה אותו עזר, כך קראו לו, כמו המפוזר מכפר עזר, זה כפר עזר זה על שמו, כן? בקיצור, אז הוא מנהל איתו חליפת מכתבים, הוא מבקש ממנו שיכתוב הספד על השני בחורים האלו. והרב קוק כותב לו הספד. ומה זה ההספד? המאמר הזה שאני מספר לכם עליו. זה מה שהוא מצא כן, כן, כן. מה? לא. לא. חמי הביא את זה לרב צבי יהודה ואז הדפיסו את זה. בקיצור, אז הוא רואה את המאמר, ואז הוא רואה שיש חליפת מכתבים בינו לבין הזר. מה הוא כותב? כותב שהזר כותב לו, זה נקרא הספד, שאתה כותב שאי אפשר להספיד אותם ורק בדיעבד ככה וזה, אז כאילו זה מה שאתה כותב וזה נקרא הספד. הרב קוק עונה לו בחזרה, זה ההספד. אז הוא אומר, טוב, אני אנסה לסגנן את זה קצת, לזה. והוא מתחיל, זה אדום, כן, לשפץ. מתחיל, ואז הוא שולח את זה בחזרה לרב קוק, ואז יש את התשובה של הרב קוק. או שיודפס כצורתו, או שלא יודפס בכלל. יתעקש על זה שלא ישנו לו כלום. זה לא הודפס. זה לא הודפס. הזר לא היה מוכן שידפיסו את זה. רק מאוחר יותר, כשחמי מצא את זה, הביאו את זה לדפוס. אבל זה כבר עברו שנים. כן? מדהים, מדהים. וזה פשוט, עכשיו אני אומר שכשאני
אני חושב על הסיפור הזה, ועל כל הגישה שהרב קוק מביע פה, כאילו הוא אומר, אני יודע, אתם לא מייחסים חשיבות לאיזה סעיף קטן. בסדר, זה שומע, זה קליין אוי סלח. זה הגעה, בדיוק. זה בסדר, נו. תסגור. מה אתה עושה עניין? אתה יודע מה יהיה מזה? אתה יודע מה זה? ומה היה החשבון של הרב קוק? הרב קוק היה חשבון. החשבון שלו היה לומר להם, הוא האמין שהוא יכול לשכנע אותם. הוא לומר להם, תראו לאן הבאתם אותי. עם הרשעות הזאת, שדווקא, הוא כותב שם, המעשים הזרעים להכעיס דווקא. כך הוא כותב להם. אז כאילו, שעושים את המעשים האלו, לאן הבאתם אותי ששני בחורים הולכים לעבוד בארץ ישראל ואני לא יכול להספיד? איזה דבר נורא זה. הוא אומר, הדמעות שצריך להזיל על זה שאני לא יכול להספיד, הן יותר גדולות מהדמעות שצריך להוזיל על זה שהם נהרגו. למה הגענו למקום כזה שאי אפשר להספיד אותם? הוא אומר, גם הם הצטרפו לנוד הדמעות האלו. אז זה ממש, יש שם... אבל עכשיו שאני חושב על זה, איך שהרב מדבר פה פתאום על הפרטים ועל הכללים. הוא נותן את המשל הזה של העץ, כאילו יש רוח גדולה בגזע, יש רוח גדולה בכל הענפים שהם יונקים את הלשת של החיים, אבל כשאתה מגיע לענף ואתה חותך אותו לשתיים, למצוא שם את אותו ה-DNA שזורם בכל העץ. זה הפירוש שהכללים צריכים להופיע ולזרוח בתוך הפרטים. זה מה שצריך לקרות, זה מה שהוא אומר. שרק היא יכולה לראות עוזם של הכללים ודייקנותם של הפרטים כאחד. אבל לא קם כמוהו, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. והוא צריכה עבודת הכללים להימסר לנביאים, ועבודת הפרטים לחכמים. נהיה מזה חלוקה. אין מה לעשות. הנביאים חייבים את החופש של החזון הגדול, והחכמים הם אלו שינסחו את הפרטים עם כל הכלים המדויקים. חכם לא יכול להיות נביא. וחכם, אומר הרב שורה הבאה, וחכם עדיף מנביא. מה שלא עשתה הנבואה בכלי מלחמתה חוצבים להבות אש, לבאר מישראל עבודת אלילים ולשרש אחרי עיקרי ההשפלות היותר גרועות של עושק וחמאס, של רצח וזימה, רדיפת שוחד ושלמונים, עשו החכמים בהרחבת התורה, בהעמדת תלמידים הרבה, בשינון החוקים הפרטיים ותולדותיהם. הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות, אלא הלכות. אין מה לעשות, נכון? חינוך, פרטים, אין מה לעשות. זה מה שהנביאים הגדולים לא הצליחו לעשות, באו החכמים והצליחו לעשות. עד כדי כך, שכל הזמן מרחפת פה באוויר השאלה, ורב שלוימי מחזיק את השאלה הזאת כל הזמן בידיים, אני מרגיש את זה, של מה, אם ככה, בשביל מה צריכים נביאים? אז תגיד לי בשביל מה צריכים נביאים. זה מפריע לך. לא מפריע לי בגלל שאני יודע שיש, זה עניין, הרי מהרגע של חורבן הבית, אין לקדוש ברוך הוא אלא... ד' אמות של ההלכה, נכון? לולא ההלכה, לא היינו מחזיקים מעמד, כי נביא היה צועק שם בפורטים, נכון. ברוסיה היו אומרים לו, אבל כל יהודי דאג אמס. שצריכות שבת. נכון. וזה מה שהחזיק אותה. נכון. וזה ברור. כן. עכשיו, אבל בשביל מה צריכים את הנבואה עכשיו? בלי הרוח, אתה לא תוכל לעשות כלום. היהודי, סליחה, כן, אבל היהודי השפוף של הגולה היה יכול להרשות לעצמו לקיים הלכה ולשרוד. זה נכון. נכון. אבל הרוח הגבוהה, הרוח הזאת של... בוא נקרא. אתה אומר בשפתך את מה שהוא הולך להגיד כאן בעוד שתי שורות. בואו נקרא את זה, זה יפה. במשך הזמן נתגבר עסק החכמים על עסק הנביאים, והנבואה הסתלקה. ערכו הימים והכללים החלו להתרופף. נבלעו בפרטים
ולא ייראו החוצה. מה נשאר לנו? משנה ברורה. זה מה שנשאר לנו. כללים בלויים בפנים, לא ייראו החוצה. על כן, זה הרב קוק, זה תמיד יסתיים עם איזה הרמה למעלה. באחרית הימים, שצמיחת מהלך שיבת אור הנבואה תתחיל להופיע, אשפוך את רוחי על כל בשר. אז שנאת הפרטים תתגבר. מה רומז כאן הרב? הרב רומז למה שהוא רואה, והרב כדרכו נותן לזה פרשנות עליונה. הוא לא אומר, הם שונאים את כל הפרטים וזה, ועזבו את הכל וזה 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 וזה. אלא, מה הוא אומר? רוח נבואה מתחילה, אחרית הימים, צניחת מעלות, הנבואה תתחיל להופיע. אז שנאת הפרטים תתגבר. כאילו שברגע שאתה מתעסק בכל מיני פרטים, אז זה מוריד את הרוח הגדול. די, אל דבר איתנו על זה, דבר איתנו גדול, אנחנו רוצים חזון, אנחנו רוצים עניינים גבוהים. תן לנו לדבר למעלה. זאת אומרת שאם יש נבואה, אין פרטים. אם יש פרטים, אין נבואה. לא, אז תכף, חכה. אתה צודק ברמת הדרך, בתהליך ההתהוות זה באמת יהיה ככה. תהיה מריבה. אז חוכמת סופרים תסרח. מה הוא מצטט? הוא מצטט את המשנה בסוף סוטה. והמשנה בסוף סוטה על מה היא מדברת? על עקבתא דמשיחא. ואנשי הגבול, אלו תלמידי חכמים שמשימים גבול לדבריהם, כאילו אנשי הכלים, אנשי המסגרות, ילכו מעיר לעיר ולא יחוננו. כאילו לא יאהבו אותם. עד אשר לא כפרי בוסר, כי אם כביקורים מלאים טל וחיים. מה הוא רומז פה עוד? הוא אומר, חבר'ה, אל תלחצו. יש משהו שצריך לברר את עצמו. זה שאתם כבר, אתם מנסים לקרוע את העסק, אתם מנסים כאילו לבוא ולהגיד, זה שהם צועקים כל הזמן, רוח גדולה, זה סתם, וזה לא שווה שום דבר, אתם רוצים לחזור אחורה כאילו. לא. זה עדיין בוסר. חכה. תן לשתי התנועות לצמוח כל אחת כפי דרכה. תן לזה להבשיל. עזוב, אל תלחץ. לא כפרי בוסר, כי אם כביקורים מלאים טל וחיים יצאו הניצוצות של התחלת אור הנבואה מן ארתיקם, וזאת תכיר בכללה את גודל פעולת החוכמה, ובענוות צדק תקרא, חכם עדיף מנביא. כאילו הנבואה תצביע על החוכמה ותגיד חכם עדיף מנביא. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. כאילו זה הנבואה, גם השם ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. איזה יופי, רגע, יותר מזה. שימו לב, גם השם ייתן, מה הוא ייתן? לא יבול. השם נותן טוב. זה כאילו, כלל, זה מושג. השם ייתן הטוב. ואיך זה ייראה? כשהשם ייתן את הכלל, את המושג הכללי שנקרא טוב, ארצנו תיתן יבולה. פתאום זה נותן את הפרטים. ונשמתו של משה תשוב להופיע בעולם. משהו כתב פה. נכון, כן. פנים אל פנים.